שלום, אנחנו ממשיכים בפרק רביעי של ברית שלום, בדיני הגידוף. סיימנו את החלק הפורמלי, ההלכתי, המחייב. עכשיו, יש הלכות נוספות שמחייבות רק את היהודים, אבל מכיוון שהן קיימות, הן ראויות גם לבני נוח. למשל, כשיהודי שומע גידוף, מי שמדבר כלפי שמיה, הוא מזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא בכללה שלו, ההלכה היהודית אומרת שצריך לקרוע את בגדו. מה זה לקרוע את בגדו? לעשות קרע בחולצה בעומק של טפח. טפח זה 8 סנטימטרים. הדבר הזה איננו מחייב את בני נוח. אבל בסעיף ו' כאן כתוב, השומע ברכת השם ראוי שיקרא את בגדיו מפני חומרת המעשה. כלומר, מה שיהודים מחויבים, זה טוב שאדם יבטא את הזעזוע שלו משמיעת דברים כאלה על ידי קריאת הבגד. וגם אין לנהוג כל זלזול כלפי הבורא, גם אם אין נענשים על כך. בכלל זה שלא לגרום קלקול לספרי הקודש, לשמות הקדושים ולבתי כנסת. כלומר, אדם שיבזה למשל את ספר התנ"ך, או התלמוד, או כל דבר ששמו של הקדוש ברוך הוא עליו, או בית כנסת, או את מקום המקדש בירושלים. כל הדברים האלה הם בכלל הדברים שאינם ראויים, מפני שהם פגיעה בכבודו של הבורא. או למשל, השימוש בשמו של הקדוש ברוך הוא. הרי אנחנו לא מבטאים את שמו אף פעם. אבל יש לנו שמות שאנחנו משתמשים בהם כדי להתכוון לשמו של הבורא. למשל, השם של הקדוש ברוך הוא שהוא עשוי מ4 אותיות י' ה' וגם ו' וה', אנחנו לא אומרים אותו. אבל אנחנו אומרים במקומו אדוני או אלוהים. האם אפשר לומר את השמות האלה בכל מצב? אז כאן אני כתבתי בסעיף ח' אין לומר שם משמות הבורא במקום שאינו נקי. למשל, מקום של אשפה או של לכלוך, או כשהאומר אינו נקי או לא לבוש. אדם שהוא בעצמו לא נקי, או שהוא בלי בגדים, אז הוא לא ישתמש בשמות האלה, וכן אין להישבע בשמו שלא במקום הצורך, כגון שלא בבית הדין, וקל וחומר שלא להישבע לשקר.